שלום לכם, חבר'ה, אנחנו הולכים היום לפגוש אנשים בביץ'. יאללה ביי. כאילו מה זה ביי? תבינו אתם. אז הנה אנחנו בדרך לביץ'. הנה פה אומגה! חבל, לא. זה אף פעם לא עובד לי. נו. עכשיו, כפי שאתם שומעים, יש איתנו עוד אנשים. אנחנו נשאל אותם שאלות. למה אני תמיד נופל? אנחנו נשאל אותם שאלות. ואם הם יענו נכון... ילד! חכה רגע. אני צריך לשאול אותך שאלה. מה? כמה זמן אתה משחק גורילה טאג? יש לי את ה-VR שלי שנתיים. עכשיו אני הולך לגעת בך, ואני הולך לגעת בילדים האחרים. מגניב, יופי. עכשיו נעבור לבן אדם הבא, חברימוס. נו, אני שונא את החבלים האלה. אני שואל חברים שאלות. היי, אתה, שחורי. מה? אני צריך לשאול אותך שאלה. אם אתה עונה נכון, אתה מקבל עוגה. לא ביקשתי עוגה. כמה זה 1 ועוד 1? 2. יפה! תקבל עוגה. רגע, אוי. קח כבר את העוגה שלך. יופי. באיזה כיתה אתה? אני, למה? לא סיימתי את העוגה. למה אתה שואל? לא סיימתי את העוגה. למה אתה שואל? לא סיימתי את העוגה. זהו. למה אתה שואל? 2 ו-11. אני רואה אתכם. היי, אתה. רגע, ילד שם על הגג. ילד, אני לא רוצה לתפוס אותך. חכה, אני רוצה לשאול שאלה. הוא באמת רוצה להביא לך עוגה. בוא רגע, אני לא תופס אותך. בחיים לא תתפוס אותי. לא, תגיד לי כבר. בוא רגע, גבר. לא רוצה. אני לא תופס אותך. חכה רגע. חברים, לא משתף פעולה, ילד. אשמתך שאתה שחור. טוב, אז אם היה סרטון מעניין, תיתנו סאב. אם לא היה סרטון מעניין, תיתנו סאב ולייק. אז יאללה ביי.